שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק רביעי של חיים כדי למות. אני פה רפאל. היום אנחנו נבנה חדר לתנורים, חדר אוטומטי כזה, שאני רק שם נגיד פוטטו לא מבושל, כל מיני איירון, גולד. אני שם וזה יוצא לי מחומם אחרי כמה זמן. זה החדר צ'סטים. את החדר צ'סטים המשכתי עוד בהרבה. סידרתי פה הכל לפי הסדר. ריקסטון יש לי הרבה, זה מלא יש לי. איפה שנעשה את החדר תנורים זה יהיה פה. פה יהיה החדר תנורים, פה יהיה הירידה. רגע. לא, בוא נעשה פה את החדר תנורים. נעשה פה את החדר תנורים. פה יהיה את הירידה ללובי הגדול יותר. אני אחזור אליכם שאני אהיה בקריאיטיב מוד, כאילו בעולם השני. אני אראה לכם איך אני עושה את התנור, חדר תנורים, ואיך הלובי הגדול נראה. בסדר? בסדר. טוב, אז אני חזרתי. ככה נראה הלובי הגדול יותר, זה פי 2, אפילו פי 3 יותר גדול מהלובי שיש לנו עכשיו. זה הלובי שיש לנו עכשיו. רגע, אני אראה לכם. פחות או יותר זה הלובי שיש לנו. ואני רוצה להביא את הלובי הזה, כאילו, יהיה לנו ירידה ללובי הזה, מהלובי הזה, יהיה לנו ירידה ללובי הזה, שבלובי הזה אנחנו נוכל לבנות פה חוות, ופה וככה והלאה. זה הלובי הגדול, אני אמשיך לעצב אותו, משהו פה חסר לי, אני אמשיך לעצב אותו. עכשיו אני אראה לכם את החדר תנורים. איפה בניתי אותו? בניתי אותו שם? לא, שם. אני בהגדרות נמוכות בשביל שלא יהיה לי לגים. יש לי גם ככה לגים, אני חושב שלי לא טוב. אני יכול להגדיל את הצ'אנקים, אני אגדיל רגע, הגדלתי. זה החדר תנורים. ככה הוא נראה, רק מה שצריך להפעיל אותו. מה שהולך כאן זה וואי, לא נכון, זה קומפרטור? זה היה קומפרטור, נכון? אוקיי, אז קומפרטור אני זוכר איך לשים. שמים ככה, לא, אוקיי, ככה. מה שאנחנו עושים, אני שובר פה דברים לא קשורים. שמתי נכון? כן, שמתי נכון. מה שאנחנו נהיה צריכים לעשות זה לשים פה נגיד פוטטו לא מבושל או איירון, כל מיני דברים כאלה פה בצ'סט הזה, ואחרי כמה זמן אנחנו נחזור וכל האיירון או הפוטטו יהיה כבר בצ'סט הזה. הנה, זה כבר עובד, די עובד על חזיר. מה שקורה פה שזה מעביר את כל מה שיש פה לתוך התנורים האלה. אחרי שהתנורים האלה מסיימים לבשל, הם מורידים לאופרים את האייטם, ומה שהולך כאן זה הקומפרטור קולט שיש פה משהו. הנה, הוא קולט שיש פה משהו, אז הוא נדלק, הוא מכבה את הריקסטון טורץ' הזאת, הריקסטון טורץ' הזאת דולקת, זאת מתחבא, היא מפעילה שעון, השעון הזה מפעיל את הדיספנסרים, אם אני לא טועה איך קוראים להם, וככה זה מגיע לכאן. קומפרטור הזה נראה לי אומר שמסיים, שהוא הגיע כבר, נראה לי, אני לא זוכר בדיוק. אני עונה לכם את זה. העיצוב זה העיצוב שיהיה. רגע, זה העיצוב שיהיה. הוא יהיה דווקא די נחמד, זה קומפקטי רצח, אבל הבעיה שזה למטה זה ארוך וזה ממשיך. אני אמנה לכם את זה לא ספיד מושן, אני אראה לכם איך עושים את זה אחד אחד. אז אני אחזור אליכם שאני אהיה בסינגל הפלאלה. טוב, אז חזרתי. עכשיו אני אסביר לכם איך לבנות את זה. אוכל. לא, אני סתם ככה מרגיש. טוב, מה שנתחיל עם אופרים. לא, מסתכלים, עושים אופר אחד, לא. לוקחים מפה 4 בלוקים, שוברים את ה3 בלוקים האלה, מסתכלים על הבלוק הזה, שמים עוד 3 אופרים.
3 הופרים שיופנו לבלוק הזה. עכשיו אני שם פה עוד 3 הופרים שיופנו למטה, שלמטה יהיו פרנסים, 3 פרנסים. אתם יכולים יותר מ3 פרנסים, אתם יכולים לעשות מלא. מה שעשיתי עכשיו זה הצ'סט, מה שאנחנו נשים בצ'סט, אז זה מה שיביא מה שאני צריך לחמם, אז זה יהיה פה. עם מה שנחמם איתו, כאילו נחמם עם בלייז את זה, בלייזרות, בשביל להכניס את הבלייזרות בלי שאני אגיד לו איך להכניס, וכאילו במקום שאני אזרוק לכאן את הבלייזרות, לא רקסטון, בלייזרות, וזה כבר ימיין את הבלייזרות לבד. עכשיו בשביל שזה לא יגזים עם הבלייזרות שיהיו פה, אנחנו שמים זכוכיות בשביל שזה לא יגזים עם הסטאקים, כאן וכאן. עכשיו הולכים, מחפשים את הצ'סט, הנה הצ'סט, פה ככה. בבלוק הזה, מסתכלים על הבלוק הזה עוד פעם, ושמים אופרים לצד הזה. למה? מה שיקרה עכשיו, מה ששמתי בצ'סט, זה הדבר שאני רוצה לחמם אותו, נגיד קבלסטון אני רוצה לחמם, אז הוא מתחמם. החומר גלם שאני רוצה לחמם איתו דברים, אז זה יהיה בלייזרות, זה ייתן אוטומטי לפרנס את הבלייזרות, ומה שיהיה מוכן יועבר לאופרים האלה ויגיע לכאן. הנה זה הגיע לכאן. אחר כך פה מה שאנחנו נהיה צריכים לעשות זה דיספנסרים. שמים פה 4 דיספנסרים. רגע. 1, 2, 3, 4, לא. שיופנו למעלה, לא לצד. חשוב מאוד שזה יופנה למעלה. שמים, רגע, לא. שמים פה בלוק, 2 בלוקים, פה גם 2 בלוקים. רגע, אני מכין כבר הכל. פה שמים ככה, אחר כך ככה וככה. לוקחים קומפרייטור, איפה זה לא, זה קומפרייטור. לוקחים קומפרייטור, שמים ככה, מפנים את הראש לשם ושמים את הקומפרייטור. אותו דבר פה. מפנים את הראש לשם ושמים את הקומפרייטור. הקומפרייטור פה דלוק בגלל שהוא מחפש פה, הוא אומר אם יש פה משהו או אין. הנה עכשיו הגיע משהו אז הוא נדלק. זה יפעיל רקסטון, שיפעיל רפיטר, שירחיב את האורך של הרקסטון, יחזק. אותו דבר פה, רקסטון, רפיטר, רקסטון. אוקיי. אם אני רוצה את זה ככה. לא, רגע. יש פה משהו לא נכון נראה לי. או שזה כן נכון. שמים פה רקסטון. כן. שמים פה ופה טורץ'. ופה. למה הטורץ' הזה יתחבא? כי הוא קיבל חשמל. עכשיו אם הוא לא יקבל חשמל אז הוא ידלק. ואם הוא יגלה שיקבל חשמל אז הוא יתחבא. עכשיו אני שם פה בלוקים. טורץ' פה ופה. בין הטורצ'ים שיש פה שמים רקסטון. שמים פה ופה רקסטון. זה צריך להיות דלוק. ככה. שמים רקסטון. רפיטר. רפיטר לצד הזה. קומפרייטור לצד הזה. רקסטון ככה. משהו פה לא הגיוני. אוקיי. הבנתי מה לא הגיוני. רפיטר לצד הזה. קומפרייטור לצד הזה. זה ככה. בלוקים מגיעים לכאן. שמים רקסטון כל השורה הזאת. שמים פה טורץ' זה.
עכשיו זה צריך לעבוד, לא, רגע. נראה לי זה צריך להיות, כן, זה צריך להיות ככה. רגע, שלא יעשה לי לגין. לוקחים סלאבים, שמים, לא פה. שמים פה. רגע, פה ופה. רגע, לא זוכר בדיוק. כן, הפוך, לגמרי הפוך. פה ופה. רקסטון. וזהו, עכשיו זה צריך לעבוד. אם נשים פה את זה. כן. מה שעשינו פה זה שהקומפרטור מגלה שיש פה בלוק. הוא מפעיל רקסטון שמכבה את הטורץ' הזה, שמדליק את הטורץ' הזה, שמכבה את הטורץ' הזה, שמכבה את הטורץ' הזה, ועושה פה שעון שמפעיל את האומפרים, את הדיספנסרים שמעלים את הבלוק למעלה. מקווה שהסברתי לכם את זה טוב. זה ככה צריך לעבוד. רגע. צריך לעבוד ככה. אני עכשיו יעצב פה ויראה לכם את זה כבר בנוי.